אדם שזוכה קצת ככה להיכנס לככה רוחניות של ראש השנה, יום כיפורים, איזה אורות, איזה מתיקות, איזה ממש נוסע לאומן, יש לו את אורות, שם בכלל הוא עובד לא באורות שלו, רבנו נותן לו שם, עובד באורות של רבנו, אז יש לו שם כוח והתפלל והתפלל ובכלל מבטל את הגוף, כבר אין לו חשב, לא מעניין את האוכל, לא מעניין את השינה, לא מעניין את הכל, רק מתפלל ורק לומד, עובד ככה כזה אורות, בא לפה, עכשיו הוא עובד עם המנוע שלו, המנוע שלו בקושי זז, שם עבד עם המנוע של רבנו, הולך האור, ואז היצרה מפיל את הבן אדם. למה? כי הבן אדם לא זוכר מה שלמדתי אתכם, שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד אותו בכל מצב. אתה רוצה לעבוד אותו רק כשיש לך אורות? רק כשממש... לא, הקדוש ברוך הוא רוצה שתעבוד אותו בכל מיני מצבים. אתה צריך לשמוח. ככה אתה רוצה שנעבוד אותך גם שאין לי אורות, גם שממש אין לי התלהבות, גם שאפילו חשוך, אפילו אז, כמו שאומרת לכם, אני שמח שעצוב לי. שמח, מה שאתה רוצה השם. ללמוד באורות הקטנים האלה, להתפלל באורות הקטנים האלה, ואני שמח לעבוד אותך ככה. וכשאדם ישמח, אז יראה שיעירו לו שוב.